לא, לא. אוקיי, תגידי לה... אתם עושים כל אחד נר? יופי. תגיד אלוהים, עשית ניסים ונפלאות, תדליק. אלוהים עשית. ניסים ונפלאות והצלת את טליה שלנו ככה. אבל למה הצבעים הם קצר מזה? יופי, יופי. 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 תביא אני אתעלה. הייתל. קצת שונה. מה קרה? לא הבנתי, אולי קצת שונה. תודה אלוהים ולחיות ולמלאכים. We are the nomadic family. We are the nomadic family. The nomadic. nomadic. אלוהים עשית ניסים ונפלאות. שהצלת את אני הנכדה שלי. אחפש נומדיק דקה. שהציל את הנכדה שלי. באמת. אמן, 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 אמן. אמן, אמן, שיתגשם. עכשיו 3 לירות בזבזנו עליו. אמן. אבל ניתן גם צדקה, ניתן. לא.